אומר הזוהר הקדוש, זה פלא פלאים. דמקנה לקודש בריחו. מה זה מקנה לקדוש ברוך הוא? שאומר, השם כואב לי על מה שעושים לך, אני אשמור שבת, אני יניח תפילין, אני אשמור את הברית, אני אכבד את ההורים, אני עושה שטויות, אני אעשה שלום עם אשתי, לא יודע מה. אני אקום בבוקר להתפלל, מקנה, כואב לו. רוצה לקיים את מה שהשם מבקש מאיתנו. אומר הזוהר, לא יכיל, כוונה לא יכול, מלאכה דמותה. מה זה מלאכה דמותה? מלאכה מוות. תקשיבו למילים, לשלטאה ב, כשאר בני נשה. מלאך המוות, אחרי 120 שנה, הוא לא יוכל להתעסק איתך כמו שאר בני העולם. אלא אחרי 120 שנה, מי שיבוא לקבל אותך, אחי, זה בורא עולם בכבודו ובעצמו, עם אברהם, יצחק ויעקב, בבא סאלי, הבן איש חי, הרב עובדיה, ימחאו לך כפיים. ראית את הסדרה יצאת צדיק? ימחאו לך כפיים, יגיד, יצאת צדיק, איזה צדיק. והקדוש ברוך הוא יגיד לך, בוא בני, אתה לא תיפגש איתו בכלל. אומר הזוהר, כל מי שמקנה לקדוש ברוך הוא לא יכול מלאכה דמותה, מלאך המוות לשלטאה וקשר בני מנשה. כמו שנאמר על פנחס, כך אומר הזוהר. אתה הופך להיות כמו פנחס בשעתו. אתם יודעים מה אנחנו צריכים? משמעת עצמית. אתם יודעים מה זה משמעת עצמית? מי שרוצה הצלחה בחיים. אתם יודעים, היום ברוך השם בן פורת יוסף, יש כל כך הרבה מנטורים, כל כך הרבה תזונאיות. מה לאכול, מה לא לאכול. היא שומעת כל היום תזונאיות. אבל בלילה התזונאית הלכה לישון. והיא לא הלכה לישון. והמקרר נפתח. ואז היא רואה את המגנום. והמגנום אומר לה, היי. לילה טוב. שטויות, אני רק 80 קלוריות. אין הדבר תלוי אלא בי. יכול להיות פה רבנים, תזונאיות, מנטורים, מה לא. הכל יפה וטוב. אח יקר, בסוף זה משמעת עצמית שלך. משמעת עצמית פירוש שווה! שאני עושה את הדבר הנכון ואת המעשה הנכון, גם כשלא נוח לי וגם כשזה קשה. אבל אם אדם מצליח להתגבר, ומי שיש לו משמעת עצמית, הוא זוכה לשני דברים. א', סיפוק עצמי. שתיים, שמחה. מי שאין לו משמעת עצמית, הרב, אני אשמור את הברית 30 יום, אחרי יומיים נפל. קום, תתחזק. אבל אתה יודע מה יגרום לך עכשיו, מה קורה לך? א', אין לך סיפוק עצמי, וב', עצבות. זה גורר עצבות. אם אתה נעול על משהו, לקחת משהו גברת, מחק תמונות. מה את מתחילה להצטלם מחדש? תמחקי, תעזבי את זה. תשברי את היצר. אבל הרב, מה אני אזכה? מה אני אזכה? א', תהי מסופקת מהחיים שלך. ב', שמחה. ג', זה מסירות נפש. הקדוש ברוך הוא ייקח אותך על כנפי נשרים. יש לך יותר טוב מזה בעולם? יש לך יותר טוב מזה בעולם, שהקדוש ברוך הוא אומר לך, בוא אני איתך.